דף מקורות, עכשיו אני אעלה אותו לכאן, רק שנייה. שוב, שלום לכולם. אנחנו היום נדון בשאלה שנשאלתי במוצאי שבת נסו. לדעתי היא שאלה מעניינת, אני מקווה שגם תעניין אתכם. בשבת פרשת נסו, כידוע, יש את ברכת כהנים. ויש לי ידיד שהוא רב שכונה באחד הערים בארץ, מרכז, בן גילי, ששאל אותי, רק שנייה. בסדר. אז כמו שאמרתי, נשאל שבת פרשת נסו, יש לי ידיד, רב שכונה, באחד מערי המרכז, שפנה אליו יהודי אחרי שבת, ואחרי שהוא שמע את ההלכה שכהן שהרג את הנפש אינו יכול לשאת את כפיו, אז הוא בא לרב ואמר לו, הרב, אני צריך לספר לך איזה סיפור. אני חזרתי בתשובה בתקופה האחרונה, בשנה וחצי האחרונות, אבל לפני למעלה מ-40 שנה, שהייתי בחור צעיר, אז נקלעתי לאיזושהי מריבה, יצאנו מאיזושהי מסיבה, ומישהו התעסק במרכאות עם אחת החברות של אחד החברים, וכולנו באנו אליו בגרופים ובמכות, והבחור ההוא נהרג. ואני עכשיו רוצה לשאול, האם מותר לי לשאת את כפיי בברכת כהנים? בסדר, השאלה ברורה? נהרג על ידו, כולם ביחד, מי נתן את המכה האחרונה, לא יודע. אז בפשטות כולם הרגו אותו ביחד. כן? כולם נתנו לו מעלומות, אגרופים, ואדם מת. בסדר? אז זאת השאלה. אז אני החלטתי קצת, אז אמרתי לו, עניתי לו את מה שעניתי, ואני אמרתי, אני אכין לזה שיעור, אני אסדר את הדברים, את המקורות, השתלשלות ההלכה, וננסה טיפה ללמוד את הדברים ביחד. אז הנושא שלנו זה לא רק כהן שהרג את הנפש, אלא בכלל כהן שחטא, כי באמת יש קשר בין סוגי החטאים השונים לגם כהן שהרג את הנפש. אז לפניכם, מסכת מנחות דף קופתת עמוד א', הכהנים ששימשו בבית חוניו לא ישמשו במקדש שבירושלים. ואין צריך לומר לדבר אחר, שנאמר, אך לא יעלו כהני הבמות אל מזבח השם בירושלים, כי מחלו מצוות תוכם, הרי הם כבעלי מומים, חולקין ואוכלין ולא מקריבים. דיינו, כתוב בפסוק, שהם לא יעלו כהני הבמות אל מזבח השם בירושלים, הם רק אוכלים מצות בתוככם. המצות זה כנראה לחם הפנים, ומזה למדו חכמים, שאותם כהנים ששימשו בבית חוניו, או אפילו דבר אחר, שרש"י מסביר דבר אחר, שזה עקדת כוכבים, אז כמובן הם חזרו בתשובה, אבל... בסדר? אבל אסור להם... ולא, אני אשתדל אעשה מיוט לכולם, ברשותכם, יש רעשי רקע, הנה, מיוט אול, יש. אז אני חוזר אלינו, אז אסור להם להקריב קורבנות, אבל יש להם את הזכויות של אכילת הקודשים, כן? כנראה זה גם בשר, גם הלחם הפנים, כל הדברים שצריך. יש פה איזו הערה. כן. אני רואה פה את השאלה, אני אתייחס לזה בהמשך. אז כאן כמובן מדובר בעבודה זרה או בשימוש בבית חוניו. אז מי שעבר על השס פעם אחת לפחות, בוודאי ככה הכיר את המושג הזה, אבל מי שלא למד מסכת מנחות, כנראה הוא לא הגיע למושג הזה. אז אני קצת אספר בקצרה, היה יהודי אחד בשם חוניו, שהיה לו ויכוח עם אחיו, לגבי הכהונה הגדולה, סיפור שלם, ניסה להאשים אותו ברצח. בקיצור,
סיפור שלם, ובסופו של דבר הוא ברח למצרים, אותו חוניו, והקים שם מקדש כמו בירושלים, וגויים רבים מבני מצרים עבדו באותו מקדש להשם, הביאו קורבנות. והוא היה הכהן הגדול של אותו מקדש. הרמב״ם מעיד שאותו מקדש התקיים מאות בשנים. כן? אמנם לא היה לו קיום כמו כלל ישראל, אבל היה לו קיום ארוך טווח. בכל מקרה, זה הדין שמובא כאן במשנה. לחץ על Ctrl-H כדי שה-PDF ייראה יותר טוב. בואו נעשה את זה. Ctrl-H. אתם רואים את ה-PDF עכשיו יותר טוב? רואים בסדר. טוב, ניסיתי. בכל מקרה אני ממשיך. בסדר, בסדר. התוספות במקום, רבותיי, התוספות במקום, אני אגדיל את זה קצת, התוספות במקום מביא דיון. לא ישמשו במקדש בירושלים, בספר הזהיר, לא הזהיר, אלא הזהיר, כתוב, כהן שאמיר דתו לא יישא את כפיו, ולא יקרא ראשון, דכתיב וקידשתו, והוא אחלה לקדושתי, כן, הוא חילל את קדושתו, וכולי, ועבדו לרבנן מעלה מפני דרכי שלום, והי כיוון דהידחי הידחי, כדתנן הכהנים ששימשו בבית חוניו, לא ישמשו במקדש בירושלים. אני שנייה יוצא כרגע מהקריאה הראשון, שבאמת זה עוד נידון, אבל בואו ניקח את העיקרון, לומד ספר הזהיר, ספר הזהיר של אחד מרבותינו הגאונים, שבזמן הגאונים לא היה שמות לספרים, אלא פשוט המילה הראשונה בספר היא הייתה שם הספר, כמו שהתוספות במסכת יבמות מציין שיש ספר שנקרא בשר על גחלים, בגלל שהייתה שאלה לגבי בשר על גחלים, וזו הייתה השאלה הראשונה בספר, אז קראו לספר בשר על גחלים. ספר הזהיר, הוא ספר של אחד מרבותינו הקדמונים, יש אומרים רב חפץ גאון, שהתחיל במילה הזהיר, וכל ההלכות שבו מתחילות בביטוי, והזהיר, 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 אז שם הספר זה הזהיר. הוא אומר, מאותה משנה שראינו, שהכהנים ששימשו בבית חוניו, כן, הם לא יכולים להקריב בבית המקדש בירושלים, אלא הם כבעלי מומין, אומר התוספות, מכאן למד ספר הזהיר, כהן שאמיר דתו לא יישא את כפיו. ורש"י פירש, ממשיך התוספות ואומר, דקשר, וזה לשונו, הרי אלו כבעלי מומים, מאח הנפקלן דכהן שאמיר דתו וחזר בתשובה כשר לדוכן, שהרי לא מצינו כהן בעל מום שיהיה פסול לדוכן, למכן אל המום בידיו, כדאמרן במגילה, מפני שהעם מסתכלים בו, ותו הדקטן לא ישמשו במקדש בירושלים, ולהכניס בירושלים, להשמין בבנו וגיבון היו מותרים לשמש. אני אסביר, רבותיי, מה שכתוב כאן בתוספות. אומר התוספות, אתה, ספר הזהיר, למדת שממה שכתוב שהכהנים שהיו בבית חוניו לא ישמשו במקדש בירושלים. מזה אתה למד את העיקרון, שגם אסור לו לשאת כפיו. הוא אומר בדיוק הפוך. הרי במשנה הזאת כתוב שלא ישמשו ולא יעבדו במקדש בירושלים, אבל מצד שני כתוב שהרי הם כבעלי מומים שלא עובדים, אבל אוכלים. ויש לנו הלכה שכהנים שיש להם מומים, מעיקר הדין יכולים לעלות לברכת כהנים. אמנם הגמרא אומרת שכהן שיש לו מום בידיו ולא רגילים בו בעירו, אז יש חשש שהוא לא יעלה לברכת כהנים בגלל החשש שיסתכלו על הידיים ואסור להסתכל על ידי הכהנים. אבל באופן עקרוני רואים מכאן שלולא החשש שיסתכלו על הידיים, אז מותר לכהן בעל מום לעבוד לשאת את כפיו בברכת כהנים, ולכן גם הכהנים הללו שעבדו בבית חוניו,
או כהן שהמיר את דתו וחזר בתשובה, אומר התוספות בשם רשי, בניגוד לספר הזהיר, גם להם מותר לעשות את כפיהם. כמו שבעלי מומים נושאים את כפיהם, הרי המשנה שאת אותם לבעלי מומים, גם הם נושאים את כפיהם. אם כן, רבותיי, סיכום ביניים קצר, המשנה אמרה שלגבי הכהנים שבית חוניו, או עבדו עבודה זרה, שתי הלכות, א', הם לא עובדים במקדש, ב', הרי הם כבעלי מומים שאוכלים, נחלקו ספר הזהיר ורשי, ספר הזהיר אומר, נשיאת כפיים דומה לעבודה במקדש, ורשי אומר, נשיאת כפיים דומה לאכילת קודשים, וכמו שבעלי מומים אוכלים קודשים, כך הם גם מדאורייתא יכולים לעלות לברכת כהנים, ורק בגלל שלא יסתכלו על הידיים שלהם אסור, אבל אם אין מה להסתכל, אז גם זה מותר. זה העיקרון לפי שיטת רשי שהובא בתוספות, וזאת בעצם המחלוקת, האם כהן שהמיר את דתו נושא את כפיו או לא נושא את כפיו. האם רבותיי, השלב הזה ברור? כן, כן. ברוך כן. השם. כן. כן. עכשיו רבותיי, אתם צריכים לדעת שהמחלוקת הזאת בין ספר הזהיר לרשי, היא נמצאת, אולי אני אתן איזו הקדמה קטנה, אני מנסה ברשותכם את הדבר הזה, עכשיו אני מבין. עכשיו אני מבין, סליחה. רגע. רק רגע, הנה. זה ככה. הנה. עכשיו אתם תראו את זה יותר טוב. יפה. נכון, רואים את זה יותר טוב עכשיו. המחלוקת הזאת, רבותיי, בין ספר הזהיר לרשי, היא מובאת, שתי הדעות הללו מובאות בדברי רבנו גרשו מאור הגולה. אני אתן רק עיקרון קצר, שבזמן רבנו גרשו מאור הגולה, היו הרבה גזרות שמד, הנצרות התחילה עם המרת דת שלה בצורה קיצונית, ומסעות של כפייה להמיר את הדת, והיו יהודים שהמירו את דתם, ולאחר תקופה חזרו בתשובה, ורבנו גרשום עסק הרבה בנושא הזה של בעלי תשובה והמרת דת. נדמה לי גם שכולל הבנים שלו. יפה מאוד, הזכרת את זה. בבית יוסף, בסימן שינמם ביורה דעה, הוא מביא את השאלה שרבנו גרשום שאל את עצמו על בנו שלו שהמיר את דתו ונפטר, האם הוא צריך לשבת עליו שבעה או לא, והוא הגיע למסקנה שהוא צריך לשבת עליו 14 יום, שבעה על זה שהוא נפטר, ועוד שבעה על נשמתו שנפטר ללא תשובה. כך הוא כותב, וכך הוא בא גם ברמה, בסימן שינמם סעיף ה' ביורה דעה, בהלכות קריאה. יותר מזה, רבותיי, יש לרבנו גרשום פיוטים, כן? אני קצת ככה, מי שיחפש אחרי זה בגוגל, אז יש לו פיוטים, אני מביא לפניכם איזשהו פיוט, כן? זכור ברית אברהם, מי שיודע את הפיוט הזה, אני עכשיו משתף את זה איתכם במסך. רק רגע, הנה. שימו לב, רבותיי, כאן הפיוט של רבנו גרשום, עבדנו מארץ תבוא ובחיפזון וכן הלאה, אז הוא אומר ככה, גואל חזק למענך פדנו, כי אזלת ידנו, שור כי עבדו חסידנו, מפגיע אין בעדנו, ברית אבות ואימהות והשבטים רחמך וחסדיך ברבות העיתים, יעז חור למוקים ונמרתים, ועליך כל היום נשחטים, ושוב ברחיים על שארית ישראל ואושן למען שמך. דורש דמים דון דיננו, אשב שבעתיים אל חק מעננו, חינם נמכרנו ולא בכסף פדנו, זכוף בתמדשך השם לעינינו וכו' וכו'. בקיצור רבותיי,
הפיוטים, זה לא הפיוט היחיד, אבל רבנו גרשום מקונן, הוא מראשוני, כדרך אגב, הקדמון ביותר כמעט שיש לנו פיוטים ממנו, מבחינה היסטורית, זה רבנו גרשום. כן, אפילו עוד לפני האבן עזרא, שהיה קצת אחריו. אני חוזר אלינו, רבנו גרשום נשאל לגבי יהודי שהמיר את דתו, האם הוא יכול לשאת את כפיו. בואו, אני קורא איתכם את התשובה של רבנו גרשום. איגרת שלום מאיתי גרשום ברבי יהודה בתשובה לשואלי על עסק כהן שנשתמד ועשה תשובה, אם ראוי לשא כפיו. כן? אם ראוי לשא כפיו ולקרות בתורה ראשון או לא. כך דעתי נוטה, שאף על פי שחטא כיוון שעשה תשובה, ראוי לעלות לדוכן. ובעלי מומי, כן, ואז הוא מביא ש... ולא פקק בשביל שנאמר, אך לא יעלו כהני הבמות אל מזבח השם בירושלים, כי אם אכלו מצות תוכם בתנן התם, הרי הם כבעלי מומין, חולקים ואוכלים, ובעלי מומין, קדושה יש בהם. וראוי לשא כפיו כמו בעלי מומין, שאף על פי שבמומין נושאים את כפיהם. ואם תאמר ואכתיב ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם, הרי הכהנים מברכים לישראל והקדוש ברוך הוא מסכים על ידיהם, וזה שעזבו להקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא עזב אותם, שנאמר עזבוני בפרד בריתי וחרה אפי בו ביום ההוא ועזבתים, כבר כתוב על ידי נביאיו, שובו אליי ואשוב עליכם, וכיוון ששב קיבלו המקום מסכים על ידו ברכתו. וכך, אין לנו ראיה לא מן המקרא, ולא מן המשנה לפוסלו, אלא שיש לנו סיוע מן המקרא ומשנה שלא לפוסלו, דכתיב ולא תונו השתמיתו. ועוד נמצאת אתה מרפא ידיהם של בעלי תשובה, ולא נכון לעשות כן, דאמר רבי יוחנן, כל אומר מנשך אתה אין לוחק לעולם הבא. ומצינו שהכתוב עשה תקנה שלא ישקע ישראל בין העקום. בקיצור, אומר לנו רבנו גרשום, א', יש לי ראייה מהמשנה ומהמקרא שהוא קשר לנשיאת כפיים, הועיל ועשה תשובה, והוא מביא את הראייה של רש"י, תלמידו, תלמיד תלמידו, של רבנו גרשום. רש"י היה תלמידו של רבי יהודה ורבי עיקר, שהיה תלמידו של רבנו גרשום, ושניהם מביאים את הראייה, הרי הם כבעלי מומין, חולקים ואוכלים בתוך אחיהם, וכמו שבעל מום קשר לברכת כהנים, גם המומה שחזר בתשובה כאשר לברכת כהנים, ועוד מוסיף לנו רבנו גרשום מוסר, אם אתה מונע ממנו ברכת כהנים, אתה עובר על הונאת דברים, לא תונו השתמיתו, לא אומר לבעל תשובה, זכור מעשיך הראשונים, ואם אתה מונע ממנו נשיאת כפיים, אז אתה, שלא על פי הדין, אז אתה בעצם אומר לבעל תשובה, זכור מעשיך הראשונים, וגם יש חשש שאם לא תיתן לו את המעמד שהוא ראוי לו, בתוך כלל ישראל, ככהן, אז בסוף הוא יחזור לעקום. רבותיי, הרי גם אדם שחזר בתשובה, הזיכרונות המתוקים שהיו לו מזמן החטא עדיין נשארו בו. להוציא את החותם ההיסטורי מהלב זה דבר, זה לא דבר של מה בכך. בעל תשובה הוא תמיד בעל תשובה, הכוונה הוא תמיד צריך להתגבר על, על, על ההרגלים הלא טובים שהיו לו. אז נכון שהשנים עושות את שלהם, אבל עדיין, מי שמה שנקרא עבר את הגשר פעם אחת, פחות פוחד לעבור על הגשר הזה פעם שנייה. ולכן כדי שהיהודי הזה לא ייבלה בין העקום, הוא אמנם חזר בתשובה, אבל עדיין יש לו את הגשר הזה שהוא יודע לעבור אותו, אנחנו צריכים לשמור עליו שהוא לא יעשה את זה. עד כאן דברי רבנו גרשום מהר הגולה בתשובה הזו. עכשיו תראו רבותיי איזה פלא. אותו רבנו גרשום, בתשובה אחרת, שוט רבנו גרשום, זה היה שוט רבנו גרשום מאור הגולה סימן ד', ועכשיו אני פותח שוט רבנו גרשום מאור הגולה סימן ה'. מה הוא כותב? אני קצת אגדיל את זה. הנה, זה קצר. תשובה השיב רבנו גרשום לקהל תרוויש, תרויש, איך שקוראים את זה? כהן שנשתמד, מהו לקרות בתורה תחילה, כדי שלא לחלל קדושתו של אברהם אבינו וקדושתו של אהרון הכהן.
והשיב להם שאינו ראוי להיות כהן לעלות לדוכן, כן, שזה כמובן ברכת כהנים, ולקרות בספר תורה תחילה מפני שהורה לעבודה זרה, וזהו שימושו. ותנן כהן ששימש בתחוניו לא ישמש במקדש בירושלים, ואין צריך לומר דבר אחר, שנאמר, אך לא יעלו כהני הבמות. רבותיי, התשוב, זה מזעזע. הרי אתה הבאת, אתה לא שכחת את המשנה הזו. אתה מכיר את המשנה הזו. רויש, העירו לי פה. בכל מקרה, הכהן הזה, רבותיי, יש כאן סתירה בין שתי... אני לא שומע. שימון, אתה מדבר, רק שפתיך נאות וקולך לא ישמע, אתה על מיוט. מחילה, זה עיר במרכז צרפת, זה נקרא תרואה. תרואה. זה גם לא כתוב אפילו פה. זה אפילו לא כתוב. פה יש גם שין, לא יודע, איך שאמרת, אני תמיד אומר... זה בסדר. אני לא מתגדר במה שאני לא יודע. בכל מקרה, רבותיי, אז אני חוזר, יש לנו סתירה בין שתי תשובות של רבנו גרשום, נכון? תשובה אחת, בעלי תשובה, הם כמו בעלי מומים, בעל מום עולה לברכת כהנים. תשובה שנייה, אומר לנו רבנו גרשום, מה פתאום? כן? כהן שנשתמד, אז הוא אומר, השיב להם שאינו ראוי להיות כהן לעלות לדוכן ולקרוא בספר תורה תחילה, הוא לא יכול לעלות לדוכן. והוא מביא את אותה משנה, כהן ששימש בבית חוני או לא ישמש מקדש מירושלים. רבותיי, איך אתם מתרצים את הסתירה? כתוב בשני שהוא חזר בתשובה? אז אתה אומר דבר מאוד מעניין, שהתשובה הראשונה זה לגבי אחד שחזר בתשובה, והתשובה השנייה לגבי אחד שלא חזר בתשובה. השאלה היא בכלל לגבי מי שלא חזר בתשובה, אם הייתה בכלל שאלה. זאת אומרת, מה פתאום רבנו גרשום מביא את המשנה, כהנים ששימשו בבית חוני או לא ישמשו בירושלים, כן? אם פה מדובר על אדם שלא חזר בתשובה, אותה משנה הוא לומד את ההלכה הזאת. אז תחליט, אם המשנה הזאת היא, זה ראייה שהם כמו בעלי מומים, אז תגיד, בעל תשובה הוא כמו בעלי מומים. היא המשנה הזאת, אתה סובר כמו ספר הזהיר, אתה אומר שמפה ראייה שהם נפסלו לעבודת המקדש, לנשיאת כפיים דומה לעבודת מקדש לפי שתתך, והבעלי מומים זה לגבי אכילת קודשים, אבל לא לגבי, לא לעניין נשיאת כפיים ישבו אותם לבעלי מומים, אז תגיד ככה. אז באמת יש מי שיסביר ככה, המהדיר של רבנו גרשום הוא באמת ככה רצה להסביר, שאתם רואים, הערות, סימן ה' הערה ג', הוא רצה להסביר שסימן ה' עוסק בכהן שלא חזר בתשובה, ואילו סימן ד' עוסק בכהן שחזר בתשובה. עדיין לי קצת קשה, יכול להיות, אני לא שולל, לי קצת קשה עם התירוץ הזה, בגלל שהוא מביא ראייה מאותה משנה. הוא היה צריך להגיד, מה, אתה מעלה מומר שנשתמד? מה, מה, מה? הוא נשתמד, הוא נהיה נוצרי, הוא לא חזר בתשובה. מה השאלה רק אותו לעלייה התורה? וכי אתה מעלה על דעתך שהכהן שנשתמד ונהיה כומר לעבודה זרה, הוא הורה לעבודה זרה, נכון? כך כתב שם בתשובה. כן? האם אתה מעלה על דעתך? אני ראיתי את ההערה של רפי, לא הבנתי אותה. האם לפי דעתך הייתה זה שיעה? והאמינה, יש לי לספק. אני חושב אולי, שהיה הבדל בין שני המעשים עד כמה הוא בעל תשובה. יכול להיות שהאדם שלפי דעת רבנו גרשום עשה תשובה גמורה, כן, זה יותר מאשר אדם שרק עכשיו הגיע והוא פחות עשה תשובה. אבל עוד פעם, הראייה עם בית חוניו היא לא ראייה אם לא מדובר על אותו מקרה. עדיין יש לי פה איזושהי שאלה. רבותיי, אני עובר הלאה. זה היה לגבי... בכל מקרה, אני חוזר אלינו. אני כבר לא יודע מה אני עושה, רק שנייה, בלבלתי, יפה. אני חוזר אלינו רבותיי. זה היה דיון ראשון לגבי כהן שעבד עבודה זרה, או אפילו לא עבודה זרה, אלא רק הקריב קורבנות בבית חוניו. ומזה למדו לעניין שהמיר את דתו. מגיע
מקרה אחר, מחלוקות הראשונים רבותיי, וכהן שהרג את הנפש. עכשיו אנחנו כאילו הולכים לצד אחר, בסוף נחבר בין שתי הצדדים. אנחנו מכירים את הגמרא, מסכת ברכות דף למד בית בית. אמר רבי יוחנן, כל כהן שהרג את הנפש לא יישא את כפיו, שנאמר ידיכם דמים מלאו. נכון? זאת ההלכה המפורסמת לגבי כהן שהרג את הנפש. אומר התלמוד הירושלמי, אמר רב חסדא, אם היה כהן אחד, אומר כהן, נכון? הרי יש את הדין שצריך שיהיה מי שיקרא לכהנים לעלות לדוכן. אז אם היה כהן אחד, הוא אומר כהן. לשניים אומר כהנים, זה המנהג שלנו. יש כאלה שאם כהן אחד הוא לא אומר כלום, ורבונה אמר, אפילו לאחד אומר כהנים, שאינו קורא אלא השבט. דהיינו, שהכהן הזה שעולה לברכת כהנים, אפילו אם הוא כהן יחיד, לפי הדעה שלו הוא אומר כהנים, בלשון רבים, למרות שהוא כהן יחיד. כי הסיבה שאנחנו שומעים ברכת כהנים, זה לא כי הוא כהן, כי הוא שייך לשבט הכהונה. לכן גם כשאתה קורא לו לברכת כהנים, אתה אומר, חביבי, זה לא אתה. זה לא אתה בעל הזכות פה. אתה יכול להיות אחד שלא בסדר. אבל, כהנים, אני רוצה את שבט הכהונה, את אהרון הכהן, את שושלת הכהונה. שלא תאמר, תראו את הדין, איש פלוני מגלה עריות ושופך דמים, והוא מברכנו. אמר הקדוש ברוך הוא, מי מברכך? לא, אני מברכך. שנאמר, ושמו את שמי על בני ישראל, ואני אברכם. מפורש כאן, רבותיי, בתלמוד הירושלמי, גיטין פרק ה', שאל תאמר איש פלוני מגלה עריות ושופך דמים, כי הקדוש ברוך הוא אומר, אני מברך אתכם, לא הכהן מברך אתכם, וזה לכאורה סותר את התלמוד הבבלי שלנו, אמר רבי יוחנן, כל כהן שרג את הנפש לא יישא את כפיו. סתירה בין בבלי לירושלמי. בתלמוד הבבלי, דין, בסתם ללא מחלוקת, כהן שרג את הנפש לא יישא את כפיו, בירושלמי כתוב בדיוק ההפך. ולא רק לגבי שפיכות דמים, גילוי עריות, שפיכות דמים, מה אתה בא בטענה? הכהן הזה הוא נציג של שבט הכהונה, הוא לא נציג של עצמו. ואני אברכם. יפה מאוד. איך ניתן ליישב את הסתירה בין שתי המקורות? אני לפניכם אציג שלוש שיטות בראשונים כיצד ליישב את הסתירה. שיטה ראשונה, ספר אור זרוע, סימן קוף י' ב'. דאמר בברכות, כהן שרג את הנפש לא יישא כפיו שנאמר ופוסחים כפיכם, וקיבלתי ממורי רבנו אבי עזרי, אבי עזרי זה הרעביה, כן? אליעזר בן יואל, הלוי, כן? אז זה אביה, רעביה. ודווקא בשלו עשה תשובה, אבל אם עשה תשובה, הרי זה נושא כפיו ומברך את ישראל, כדי איתה בירושלמי בהנזיקין, פרק חמישי של גיטין, שלא תאמר כהן זה מגלה עריות ושופך דמים והוא מברכני, אמר הקדוש ברוך הוא, וכי הוא מברכך, אני הוא שמברכך, שנאמר ושמו את שמי. וכל היכי שנוכל ליישב הירושלמי עם תלמוד הדידן, בבלי, לא נאמר שחלוקים זה על זה, היא לכך מוקמין הנהיד הברכות, מסכת ברכות, שלא עשה תשובה, והיד הנזיקין בירושלמי שעשה תשובה. תירוץ ראשון רבותיי, אם נפקמינה עבורנו. א', יש הבדל בין כהן שרק את הנפש ועשה תשובה לכהן שרק את הנפש ולא עשה תשובה, אבל רבותיי יוצאים פה עוד חידוש. מה עם כהן שבא על העריות? כהן שחי עם אישה נידה, אישה, זוג חי בלי, ללא חופה וקידושין, כן? ללא חופה וקידושין. אנחנו מחזיקים ההנחה הסתמית שלנו, שזוג שחי לא חופה בקידושין, האישה לא שומרת על טהרת המשפחה, הזוג לא שומר על טהרת המשפחה. זה נקרא עריות. לפי זה יוצא שאם יש אדם שהרג את הנפש ולא עשה תשובה, או בעל העריות ולא עשה תשובה, פסול לברכת כהנים. כי ישבו בין הבבל לירושלמי. יפה מאוד. תירוץ שני של האגודה.
מגילה פרק ג', אמר רבי אלעזר, כהן שרק לא ניסה את כפיו פרשו הגאונים, דווקא ברגיל בכך. אבל בשביל פעם אחת לא ימנע, והביאו ראיה, מעד האמרינן, לא יאמר אדם, כהן זה מגלה הראיות, ושופך דמים עלי ולברכתו. אם כן, רבותיי, תירוץ שני, יש הבדל בין חד פעמי לבין שרגיל בכך. כן? דהיינו, מה שכתוב בבבלי, כהן שרג את הנפש, זה דוח הגדול, כן? כמובן, זה ממש לא הפשט לכאורה, זה לא נכנס כל כך למילים של הבבלי. כהן כל כהן, שימו לב, כל כהן, זה לשון הבבלי, שרג את הנפש, לא יישא את כפיו, אומר בעל האגודה, זה לא כהן שהרג, זה כהן שרגיל להרוג. אחרי פעמיים, שלוש. כן, יש לו חזוקה. יש לו חזוקה. עכשיו, מה שאמרו בירושלמי זה חד פעמי, קרה מקרה, שוגג, מזיד, אני לא יודע, אבל קרה מקרה, יפה מאוד. תירוץ שלישי לבינתיים, רבותיי, עוד שנייה אחרי התירוץ השלישי, אנחנו נחבר בין הסוגיה הקודמת של כהן שעבד עבודה זרה, או אמיר דתו, לבין הורג את הנפש. אבל בואו נראה קודם כל את התירוץ השלישי, זה שתת הרמב״ם. שימו לב, כהן שלא היה לו דבר מכל אלו הדברים המונים, נשיאת כפיים, כן, אין לו את החסרונות. אף על פי שאינו חכם ואינו מדקדק במצוות, או שהיו הבריות מרננים אחריו, או שלא היה משאו ומתנו בצדק, הרי זה נושא את כפיו ואין מונעים ממנו. לפי שזו מצוות עשה, על כל כהן וכהן שראו לשאת כפיים, ואין אומרים לאדם רשע, אוסף רשע וימנע מן המצוות. ואל תטמע ותאמר, ומה תועיל ברכת הדיוט זה? שאין קיבול הברכה תלוי בכהנים, אלא בהקדוש ברוך הוא שנאמר ושמו את שמי אבני ישראל ונברכם. הכהנים עושים מצוותן שנצטרבו בה, והקדוש ברוך הוא ברחמה מברך את ישראל כחפצו. השאלה הזאת, ואל תטמע ותאמר מה תועיל, והקדוש ברוך הוא זה שמברך, זה ציטוט של לכאורה של הירושלמי, מגיע כסף משנה, ואומר כן, שתי ההלכות האלה, כן, ו' וז', הם מקורם בירושלמי. כהן שלא היה לו, וכו', דאמרן בירושלמי דניזקין, שמא תאמר איש פלוני כהן מגלה הראיות, שופך דמים ותלמוד לומר, אני אברכם, מפרש רבנו, הרמב״ם. דהיינו שאינו מדגדג במצוות, או שהעם מרננים אחריו, אבל לא נודע, אין ידיעה ברורה. דאילו, הרג בוודאי, האמר רבי יוחנן כהן שהרג את הנפש, לא יישא את כפיו. דהיינו, לפי הכסף משנה בהסבר הרמב״ם, הירושלמי דיבר על ספקולציות, על רינונים, על שמועות, לא על משהו ודאי. אבל אם זה היה דבר ודאי, זה מה שכתוב בבבלי, כל כהן שרג את הנפש לא יישא את כפיו. מה שכתוב בירושלמי, שלא תאמר איש פלוני יורג את הנפש, איש פלוני בעל הנידה, זה כשיש חשד, לא שזה ודאי. לפי הרמב״ם רבותיי, לפי ההסבר הזה, יכול להיות שאדם שלא שומר טהרת המשפחה, אבל אין לנו הוכחות לדברים האלה, כן? זה לא מפורסם וידוע, יכול להיות שהוא כן יהיה קשר לנשיאת כפיים. כי זה אולי עדיין בגדר ספקולציות ולא בגדר ודאי. אבל ברגע שדברים הגיעו לגדר ודאי, כאן כבר הוא פסול לברכת כהנים. ודאי עם שני עדים? מה לגבי? אני לא יודע אם זה שתי עדים. אני לא יודע אם זה שתי עדים. העדות עצמו, אין אדם משים את עצמו רשע, תקבל אותו. כן, אתה צודק. זה לא נראה ככה. לא אמרו שכל כהן שהרג את הנפש עם עדים בהתראה. בפשטות זה כהן שהרג את הנפש. הרי אתה יודע מה יקרה אם יבוא יהודי בבית הכנסת ביום כיפור ויתקע סכין למישהו. כולם עדים, נכון? כולם עדים. אבל גם הבן שלו היה שם. והבן שלו הוא קרוב לרוצח, או לא משנה, הבן של הנרצח היה שם, וגם הוא קרוב אליו. ואז לפי חלק מהדעות ובכלל הלכה, זה עדות פסולה, נכון? בגלל שהיה שם קרוב. שתיים או שלושה עדים, אסור שאף אחד יהיה קרוב. אז לא נראה לי שעל זה מדובר. שיש איזה
משהו הלכתי שעל ידי זה אפשר לפתור אותו מהדין הזה. מדובר על דבר שאנחנו, כמקבלי השירות של ברכת כהנים, אנחנו יודעים באופן ודאי, אולי אפילו קרוב לוודאי, קשה ליצור פה את התחום. אבל אם אדם אומר, תראה, אני רצחתי, אני הרגתי, נכון שהוא לא נאמן לשים עצמו רשע לעניין של, לכל מיני עניינים, של עדות, של ביטה, אבל עדיין, אם יש רגליים לדבר ורואים את הדברים, יש מה להתייחס. פעם הזכרנו את דברי הרמ"א בחושן משפט סימן ל"ה, שהוא אומר שלפעמים, לכל מיני עניינים, עניין המונות וכדומה, אז משתמשים לפעמים גם בעדות פסולה. לפעמים כן אומרים שהאדם משים את עצמו רשע. יש כאלה מקרים. אם אדם, אם אתם זוכרים, פעם דיברנו על כך, יבואו 20 ילדים, בכיתה א', ויספרו שהמורה עשה מעשה מגונה בכיתה. אז 20 ילדים בכיתה א' הם פסולים לעדות, נכון? אבל מצד שני, כותב הרמ"א, אנחנו מאמינים להם. למה? כי דברים כאלה שהם ניכרים ממש, אפילו בקטנים, יש, אז אנחנו לא נהרוג אף אחד, לא נעשה בו את הדיני דאורייתא, אבל לפחות לחשוש לכל מיני עניינים, לפטר אותו מעבודה וכן הלאה, יש לזה מקום. לא ניכנס לזה כרגע, זה עוד דיון. בפשוט זה כהן שאנחנו יודעים או מניחים באופן כמעט ודאי שהוא עשה את הדבר הזה. מה עם כהן שהרג בתאונת דרכים? טוב, אז זה אנחנו נדבר עוד, אני לא יודע אם נספיק היום, אבל אנחנו נדבר בהמשך. רבותיי, שימו לב, אני רוצה לסכם את שני השלבים שראינו. שלב א', ראינו ראשונים ואת הסתירה בדברי רבנו גרשום, ואת המקור במשנה ובגמרה לכהן שהמיר את דתו או עבד עבוד הזרה, או אפילו לא עבוד עבוד הזרה, אבל לפעמים קורבנות בחוץ, כמו בבית חוניו, שעבדו להשם אבל לא בבית המקדש, שהוא פסול לעבודת המקדש, מצד שני הוא מותר באכילת הקודשים, ויש מחלוקת לגבי ברכת כהנים. שתיים, ראינו רבותיי את ההסברים השונים במחלוקת הבבלי והירושלמי לגבי עבירה אחרת, כהן שהרג את הנפש, שיש דעות שאומרות שיש הבדל אם עשה תשובה או לא עשה תשובה, אם הוא רגיל בזה או לא רגיל בזה, או אם זה ספקולציה, רינונים, או זה ודאי. אלו הם שלושת השיטות שראינו. עכשיו, רבותיי, לשלב השלישי, שהוא חשוב מאוד לדיון שלנו, האם אפשר ללמוד מנידון אחד לנידון אחר? דהיינו, האם אפשר לעשות איזה היקש בין כהן שעבד עבודה זרה לכהן שרג את הנפש, או הפוך? כן? בואו נראה לפנינו שהדבר הזה הוא די ברוך הורה בדברי הראשונים. אומר הרבייה, היחס בין חומרת עבודה זרה לרציקה לעניין נשיאת כפיים. אומר הרבייה, אמר רבי יהושע בן לוי, מניין שהקדוש ברוך הוא מתאווה לברכת כהנים שנאמר וספרו שמי סבכם, אפילו עבר עבירה. דעית בירושלים פרק הנזקין שלו, תאמר, כהן זה מגלה עריות ושופך דמים, הוא מברכני, אמר הקדוש ברוך הוא וחיוב מברכך, אני מברכך שנאמר וספרו שמי סבכם. ועד דאמרים וספר ברכות, כל כהן שרג את הנפש לא יישא את כפיו, שנאמר ופסלו את כפיכם ועלים אלה מכם, אתם במפורסם לכך שמועד. ובתשובות מצאתי שהשיבו שנשתמד וחז... אז שנייה, אז לפי ההסבר הזה, אז דווקא אם הוא מועד, אבל אם עשה את זה פעם אחת, כן, והוא לא מועד לזה, אז הוא בסדר. ובתשובות מצאתי שהשיבו שנשתמד וחזר בתשובה שלא יישא את כפיו. דתנן בסוף מנחות הכהנים שימשו בית חוניו וכו'. ואפשר שבמשומד מחמירים פי. יכול להיות שבמשומד מחמירים יותר. טוב, הרבייה לא אומר למה, אבל כך הוא מניח שיש להחמיר במשומד יותר מאשר הורג את הנפש. כך גם אומרים התוספות בשם השאילתות, תראו לפניכם. בשאילתות פרשת ויקח קורח, כהן שעבד עבודת כוכבים לא יישא את כפיו, דגרה מהורג את הנפש. דאמרינן בפרק אין עומדין, כהן שהרג את הנפש לא יישא את כפיו.
ורבנו גרשו, אז פה הוא אומר, דגרה מהורג את הנפש. אולי לפני שאני אמשיך, למה לפי דעתכם, מי שעבד עבודת כוכבים, מה הסברה לומר שהוא גרוע מהורג את הנפש? אני אשמח לשמוע מכם רעיונות. ההבדל הוא, זה בינו לבין הקדוש ברוך הוא, וזה בינו עוד יש בן אדם פה מעורב. אז לכאורה, בינו לחזרו, לא, אין לך מי לבקש סליחה כאילו. כן, ברגע שהוא תבקש סליחה ממנו. פה, ממי אתה בקש? הרגת אותו. אין לא, אז זה הפוך. אבל הוא אומר שהאדם שהרג את הנפש וחזר בתשובה, והוא כבר לא מועד לזה. זה בלבלתים ככה. הוא קשה, אז בסדר, אני אומר, אמרת... אני אמרתי, חזרתי בי. אז עכשיו הסטוריו. יש מי שאומר כמוך, אבל שנייה, עוד שנגיע לזה. רבותיי, למה לפי, לדעתכם, למה עובד עבודה זרה, חמור מהורג את הנפש של האדרבה? הוא כפר בכל. עובד עבודה זרה, כפר בכל. אבל הוא חזר בתשובה, אבל. אבל הבסיס... יותר קל לכאורה לחזור בתשובה מעבודה זרה, מאשר לחזור בתשובה מהריגת נפש. פה הוא עבר על מצווה אחת, וכאן הוא עבר על הכל. טוב, אני שומע. עוד רעיונות, רבותיי? אני חושב שבעל השאילתות, הוא אמר את הגמרא במסכת מגילה. הגמרא אומרת שגדול המחטיאו יותר מההורגו. זה גמרא. הגמרא אומרת את זה. תראו את הנוסח של השאילתות כפי שהוא מובא בתוספות. בשאילתות פרשת ויקח כוח כהן, שבת הלכויים לא יישא את כפיו, דגרה מהורג את הנפש. דאמרינן, כהן שרק את הנפש לא יישא את כפיו, אז הוא עושה קל וחומר, הוא לא לומד מבחוניות. הוא עושה קל וחומר, מהורג את הנפש. מה הסיפור? אז הועיל בגדול המחטיאו יותר מההורגו, אז כאן הכהן הזה, שהוא עבד עבודת כוכבים, כן? שהמיר את דתו. אז הוא גרוע יותר מהורג את הנפש, כי הוא כאילו, אם הוא יורג את עצמו, הוא יעושה עבירה אחת, עכשיו הוא הורג את עצמו, באופן רוחני. לי נראה שזה אולי המקור שלו. ורבנו גרשו מאור הגולה השיב בתשובותיו, דנושא כפיו וקורא ראשון בתורה, וכיוון דחזר בתשובה חוזר לקדושתו, דתנן בסוף מסכת מנחות, ואף זה, כן, הוא מביא את הבית חוניו, ואף זה שאם לא תאמר כן נמצא את המרפא ידן של בעלי תשובה, שאומרו אוי לו את הבושה, אוי לו את הכלימה, וימנעו מעשות תשובה. מלשון התוספות, רבותיי, משמע שיש לנו מחלוקת בין השאילתות לבין רבנו גרשום. השאילתות אומר שהוא גרוע מהורג את הנפש, ולכאורה אין לו תקנה, וכמו שלהורג את הנפש אין תקנה, גם עובד עבודה זרה אין לו תקנה, ורבנו גרשום אומר שיש לו תקנה. אבל תראו לי לפניכם, תשובה מכתב יד שיצאה לפני 7 שנים, הדפיסו את זה בשוט התשבץ חלקי מכתב יד, כדרך אגב, העורך של הספר הזה זה הרב יואל קטן משלבים. סימן רישבב, כהן משומד שחזר בתשובה. מעניין השאלה הכתובה למעלה, הורה רבנו גרשום, תראו את רבנו גרשום רבותיי, איך הוא חוזר בכל הנידונים. ואמר, אני מגדיל את זה קצת שיהיה לכולם קל לקרוא. זה כמובן מצולם, אז האיכות פחות טובה. מעניין השאלה הכתובה למעלה, הורה רבנו גרשום מאור הגולה, ואמר, כהן משומד שחזר בתשובה, נושא את כפיו וקורא ראשון בתורה. וכיוון שחזר בתשובה, חזרה קדושתו, כדי תנא לסוף מנחות וכן הלאה. ומה שכתוב בשאילתות פרשת קורח, כהן שנשתמד לא יישא את כפיו דלא גרא מהורג נפש, איתלן למימר בשלו עשה תשובה. אבל עשה תשובה, אפילו הורג נפש עצמו יישא את כפיו, שהרי מצינו שאין לך דבר שעומד בפני התשובה. רבותיי, זה שונה מהרעביה. הרעביה אמר שהרג את הנפש, הוא, יש לו תיקון אם הוא לא מועד לכך. נשתמד וחזר בתשובה זה יותר חמור. גם השאילתות וגם רבנו גרשום סוברים שנשתמד זה יותר חמור, רק שהם אומרים שהתשובה יכולה, והוא גם, הרבנו גרשום אומר את זה גם בשאילתות. איך הוא, הרבנו גרשום, ציטוט, עד כאן לשונו של מי? של רבנו גרשום.
הוא מסביר את דעתו גם בשאילתות. זאת אומרת, הוא מודה, כולם מודים, רבותיי, זו נקודה מאוד חשובה. כולם מודים, לפי מה שראינו עד עכשיו, שכהן שהרג את הנפש הוא פחות חמור מכהן שהמיר את דתו. רק השאלה, מה התשובה יכולה לתקן? בסדר? יפה מאוד. תראו את הדבר הזה. רבותיי, לעומת השיטות האלו, יש את שיטת הריטב"א, ובעזרת השם אני חושב שכבר שבוע הבא אנחנו נמשיך בשיטות האחרות. הריטב"א אומר כך, וכן נראה לבעלי תוספות ז"ל, והם התירו כהן שהמיר וחזר בתשובה שלמה לנשיאת כפיים, מה שאין כן ברוצח, משום דכתיב ידיכם דמים עליו. זה אומר, יש כאן לכאורה מחלוקת מי יותר חמור. האם עובד עבודה זרה חמור משופך דמים, או שופך דמים חמור מעובד עבודה זרה? הריטב"א מעיד שבעלי התוספות התירו לעובד עבודה זרה שהשתמד וחזר בתשובה לעלות לברכת כהנים, ויהיו לרוצח הם לא התירו. הפוך מכל השיטה שראינו מקודם. מה הסיבה לכך? מה? שיש היגיון בזה. רוצח לא יכול להחזיר את המצב. אז אני חושב שזה לא ככה, כי הוא, שימו לב, הריטב"א לא כתב כי הוא יותר חמור. מה הוא כתב? משום דכתיב ידיכם דמים מלאו. התוספות, שימו לב מה הוא אומר. תראו שאלה מדהימה שבה נסיים. אנחנו עשינו היום חצי שיעור, אבל תראו איזו שאלה מהממת. אנחנו, רבותיי, יודעים, כתוב, מאים מזבחי תיקחנו למות, נכון? עכשיו דורש את הגמרא, מאים מזבחי ולא מעל מזבחי. זאת אומרת, ברגע שהכהן עלה על המזבח, כבר לא הורגים אותו. שואל תוספות, תראו איזו שאלה יפה, שנאמר, מאים מזבחי, ואם תאמר, דמה שרציחה דוחה את העבודה. למה שום דרציחה דוחה את העבודה? משום דגברא לא חזיה, כדאמרין כהן שרג את הנפש, לא יישא את כפיו, שנאמר, ידיכם דמים מלאו, וכל שכן עבודה. זה אומר, שואל תוספות, מה הגמרא אומרת שרציחה דוחה עבודה, ואחרי זה היא דוחה את ההבנה הזאת, ואומרת שכהן כן כשר לעבוד, כי דווקא מאי מזבחי ולא מעל מזבחי, הרי יש לנו דין שכהן שנושא, כהן שרק את הנפש לא יישא את כפיו, כל שכן וכל שכן אומר תוספות שלא יעבוד בה, במקדש, נכון? אומר כן. תוספות לא, יכול להיות שהוא יעבוד במקדש ולא יישא את כפיו. ועוד יש לומר, תראו את תירוץ השני, דשני נשיאות כפיים. לפי שהרג בידיו ואין קטגור נעשה קטגור, דכתיב בו טוב, חסר את כפיכם, איילים עיניים מכם, ידיכם דמים עליו. שזה גם מה שהביא פה הריטב"א. בקיצור, רבותיי, ובזה אני מסיים, שיטת הריטב"א על פי התוספות והתוספות בעצמם, שנשיאת כפיים היא אומנם, עבודת המקדש היא יותר בעייתית מאשר נשיאת כפיים, אבל נשיאת כפיים, בגלל שזה נשיאת כפיים, אסור שהכפיים האלה ישפכו דם. ואין קטגור נעשה סנגור. לא יכול להיות שהידיים שאיתם מברכים, הם ידיים שאיתם רוצחים. זה תרתי דסתרי. ולכן אומר התוספות, הוא יכול להיות כהן שקשר למזבח, שאם עלה לא ירד, כן, מעל, מאי מזבחי ולא מעל מזבחי, הוא יקשר לעבודה, אבל מצד שני, הוא יהיה פסול לנשיאת כפיים. לא כי עבודה פחות חמורה מנשיאת כפיים, אלא נשיאת כפיים זה עניין של ברכה, ושפיכות דם זה עניין של כללה, ואין קטגור נעשה סנגור. וממילא אומר הריטב"א, כהן שעשה עבירה, שהמיר את דתו וחזר בתשובה, למרות שאמרת דת חמורה יותר מרצח, עדיין הוא יקשר לברכת כהנים, כי אין פה שאין קטגור נעשה סנגור. אבל אם הוא הורג את הנפש, אז ממילא הידיים האלה שהרגו לא יכולות לברך, כי אין קטגור נעשה סנגור. סיכום קצר, מחלוקת ראשונים לגבי האם כהן שהמיר את דתו יכול לעשות ברכת כהנים. מחלוקת ראשונים בין הבבלי ירושלמי, איך לתרץ אותם, האם כהן שהורג את הנפש כשר או פסול. שלוש,
הראשונים מודים שכהן שהרג את הנפש הוא יותר חמור, כהן שהאמיר דתו הוא יותר חמור מכהן שהרג את הנפש, ולכן רבנו גרשם אומר שתשובה מועילה להכל, למי שהאמיר את דתו ולרוצח. יש כאלה שאומרים שזה אפשר לרוצח ולא למי שהאמיר את דתו, בשיטה שלישית של הריטב"א והתוספות, שהם אומרים, תשובה מתקנת הכל, אבל יש בעיה אחרת של אין קטגור נעשה סנגור, בידיים שהרגו לחוס ברכת כהנים. בעזרת השם, שבוע הבא, אני ככה עושה מבוא, שבוע הבא אנחנו נראה את הסתירה בפסקי השולחן ערוך, קצת נתבלבל כמו מי הוא פסק, ואחרי זה נראה את הפוסקים האחרונים והשאלות הרלוונטיות לגבי תאונת דרכים, לגבי כמה אנשים שהרגו ביחד, איך אותם? חייל. חייל. אנחנו נדון בכל המקרים האלה, ואפילו נדון במקרה מיוחד, האם מי שפגע בחבר שלו במילים, ושפך את דמו ברבים באינטרנט, עשה לו, איך זה נקרא? הלבנה, שיימינג. עשה לו שיימינג, עשה לו שיימינג, אז הועיל והוא קצת רוצח, האם הוא יכול לישא את כפיו? בכל השאלות האלה אנחנו נדון שבוע הבא. בשורות טובות לכולם. שר כוח.